שלום לכם צופי ערוץ 20, אנחנו באווירת הימים האלה במגזין מיוחד שבו נזכור גם את האירועים, כמובן אנחנו עדיין עם האירועים בדרום הארץ וגם במרכזה בימים האחרונים, כולם סופגים, כולם נמצאים תחת האש, עם ישראל מתפלל ומחכה לישועה גדולה, הפסקת אש נמצאת איפשהו בדיבור, אבל בואו נראה איך דברים ומה קורה הלאה עם הדבר הזה, והאם אכן ההפסקה הזו באמת תיתן שלום בארץ לאורך זמן. אבל בינתיים אנחנו כאן בערוץ 20 עם מה שקורה גם בימים האלה, הרבה גילויי אחדות בעם ישראל, ואנחנו רוצים להקדיש את המגזין שלנו לגילויי האחדות המיוחדים בעם שלנו, וגם לניסים, הניסים הגלויים שקורים לנו כל העת, ואנחנו צריכים רק לפקוח את העיניים ולראות מה קורה, מה קורה מסביבנו, ועד כמה עם ישראל הגדול הוא זוכה לישועות גדולות ולהרבה ניסים, אחרי שמאות ואולי יותר מזה טילים נוחתים עלינו מכל עבר, כאשר זמן ההתראה הוא קצר, אולי פחות מ-30 שניות במקומות מסוימים, ואולי דקה ומשהו במקומות אחרים, אבל עדיין בזמן ההתראה כל קצר, כשעל עם ישראל נחתים טילים כל הזמן, ואנחנו נמצאים במצב שאנחנו שמחים בגילויי הניסים וגם בישועות הגדולות. אז בתוכנית שלנו, כאמור, במהלך השעה הקרובה, אנחנו נשתדל להביא לכם הרבה מאוד יוזמות, ורק את מקצתם בחרנו כאן להביא בפניכם, של עם ישראל היפה, עם ישראל המחבק, האוהב, עם ישראל שמחבר ומתחבר, ועם ישראל שבאמת יודע איך להפגין אחדות ואהבה ואחווה בזמנים הקשים. אז אנחנו נשתדל במהלך השעה הזאת לראות את אותם ולדבר עם אותם אנשים שעוסקים בכך, שגורמים לכך שהאהבה והדדיות תישמר בתקופות האלה, בפרט תקופת הלחימה בעזה, ואנחנו כמובן מאחלים מכאן לכל חיילינו לחזור לשלום, וגם כמובן האזרחים שלנו, אזרחי ישראל, שכולם יישמרו בעזרת השם. אנחנו רוצים לעבור עכשיו ליותם ברנדלר מישיבת נווה דקלים. שלום לך יותם. יותם, אתה שומע אותנו? רק נספר לכם שבישיבת נווה דקלים, בכלל ביישוב נווה דקלים, יוזמה מבורכת של אירוח עשרות משפחות מיישובי עוטף עזה, במהלך הימים האחרונים אנחנו יודעים שהתושבים, תושבי העוטף, נמצאים תחת מתקפת טילים מאוד אינטנסיבית, כן, אני שומע אותך מאוד תכופה, והנה אתה איתנו, שלום לך שוב, שלום וברכה. אהלן, שלום. אז בוא ספר לנו על היוזמה המיוחדת שלכם. אנחנו, מה שאנחנו בעיקר עושים, אנחנו מסתובבים פה, בכל מזה עם תושבי העוטף, אנחנו מסתובבים פה עם במקלטים העירוניים בעיר אשדוד. יש הרבה אנשים בעיר שאין להם לצערנו מקלטים בבתים, והם פשוט העבירו את החיים שלהם אל תוך המקלטים בעיר אשדוד. להרבה מהם חסר המון המון ציוד, כמו מזרונים, חלק מהמקלטים אין בהם מזגנים, אז מאוד מאוד חם שם. ואנחנו פשוט, מה שאנחנו עושים, אנחנו מסתובבים בתוך המקלטים בעיר, ופשוט מנסים כל מה שחסר, פשוט לדאוג כן לתושבים וכן להביא וכן, בין אם זה מזרונים, בין אם זה מעברים, בין אם זה לשבת איתם עד השעות המאוחרות, לדבר איתם, לשמוע מהם, לחלק משחקים לילדים, לעשות טיפה, להרים את הרוח שלהם. ואיך התגובות יותם מצד האנשים? מה אתה אומר? איך התגובות? מה הם אומרים לכם? אנשים מאוד מאוד שמחים שאנחנו מגיעים. יש הרבה מקלטים שאנחנו כבר מגיעים אליהם פעם ופעמיים. ואנשים מאוד מאוד שמחים לראות, ואנשים מאוד שמחים ככה בתוך כל השגרה הזאת, עם כל הממצאים שם במקלט. לפעמים זה יכול להיות מקלט מאוד קטן, שבגודל של איזה 50 מטר, שיכולים להיות בו 30, 50 אנשים. ואנשים מאוד מאוד שמחים סוף סוף לראות פרצוף חדש, והילדים מאוד שמחים לראות אותנו, וככה הרבה, יש המון המון ילדים שהם ככה קצת בטראומה מכל האזעקות, וקצת מאוד מפחדים ומאוד חוששים, וככה אנחנו מגיעים ומנסים לעשות להם שמח כמה שאפשר, ולחלק להם משחקים ולדבר איתם. יש הרבה מקומות שאנשים במקלטים, זאת אומרת, המצב הסוציו-אקונומי הוא די נמוך, זאת אומרת, במקלט, שמקלטים שפשוט הגענו ואנשים פשוט
ישנו על הרצפה, ממש ככה, ישנו על הרצפה, על סמיכות על הרצפה, אז הגענו והבאנו להם מזרונים, והבאנו להם קצת ציוד, פינות קפה, שתייה, כיבוד, בעצם פשוט מנסים כל מה שאפשר לעשות בשביל להעביר איתם את התקופה הזאת פה בעיר, בשביל לנסות לדבר איתם, בשביל לנסות להיפגש איתם, לנסות לגרום להם שהתקופה הזאת תהיה טיפה יותר טובה. יפה מאוד. מן הסתם זה מובן מאליו שיש הרבה אחווה והדדיות ועזרה הדדית בתקופה הזו, אבל בכל זאת אתם בחורים צעירים, נמצאים במוסד החינוכי שלכם, לומדים בישיבה. מאיכן מגיע כזה יוזמה ואומר, עוזבים את הכל, נוסעים לערי הדרום ומתחילים ככה לחבק את התושבים? אז ככה, אני טיפה אספר. אנחנו פה מישיבת ההסדר נווה דקלים שבאשדוד. הישיבה נמצאת בעיר אשדוד, הייתה לפני זה בנווה דקלים, ואחת הסיבות שהישיבה עברה לאשדוד זה כי רצינו לראות טיפה ויותר להיות עם עם ישראל. ממש שבת הקודמת היינו צריכים לעשות שבת בירושלים בישיבה, והחליטו שלא עושים שבת בירושלים, ודווקא אנחנו נשארים באשדוד בשביל להיות עם העיר. וניסינו לראות מה אפשר לעשות טיפה מעבר, חוץ מבאמת לשבת בתוך העיר ולמוד תורה. פשוט פתאום עלה אלינו איזה צורך, יש לנו פה קרן בעיר שקצת מכירים אותה, ופנו מאחד המקלטים שחסרים להם מוצרי ניקיון. ופשוט נסענו להביא להם מוצרי ניקיון, ופתאום ראינו פשוט כמה הצורך הוא גדול, וכמה בכל המקלטים המצב לצערנו הוא לא כזה טוב, וכמה בחלק מהמקלטים אפילו ממש אין כמעט אור, וצריך להביא מנורות, וכמה במקלטים נמצאים פשוט ילדים שממש לא, אין להם תעסוקה כל היום, והם פשוט כל היום מנסים להסיק את עצמם, מפחדים מהזקות. פשוט מתוך זה הבנו את הצורך. באמת התחלנו פשוט ממש תוך כדי להתגלגל ככה, לנסות באמת לעשות קצת כסף ברשתות החברתיות, ולקנות את מה שחסר, ולנסות להשלים ציוד איפה שחסר. ממש היום נגיד התקנו מזגן באיזה מקלט פה בעיר. ניקינו מקלט אחד בעיר פה. אנחנו פשוט מנסים כל פעם להמשיך לפי הצורך שמתעורר מצד התושבים, ובאמת מה שמצליח אז מנסים להמשיך איתו. יש לנו כבר קבוע, כבר 4 לילות פה בישיבה, אנחנו יוצאים מהישיבה כמה רכבים, ופשוט עוברים במקלטים, ויושבים עם האנשים, ומדברים איתם, משחקים עם הילדים, ככה מנסים להפיק את המתח בכל התקופה הלא פשוטה הזאת. בהחלט. טוב, נשמע שיש לכם לא מעט מה לעשות בתקופה הזו, ובאמת לחזק גם את הילדים ששוהים שעות מרובות, ההורים לא רוצים להוציא אותם החוצה, ואז להתפס במצב ש... צריך למצוא מחסה בזמן קצר מאוד. אתם בינתיים מנעימים להם את הזמן ועושים את הדבר הנכון, ובאמת הרבה הצלחה על היוזמה המבורכת שלכם. יותם ברנדלר, תודה שהיית איתנו. אמן, אמן, תודה רבה. תודה רבה, ואם אמרנו ניסים, אז גם כאן בערוץ, במהלך השידורים, אנחנו חווים לא מעט סיפורים, סיפורים של ניסים, ואנחנו כולנו מתרגשים. אז הנה אחד מהם, נס שבאמת יכל להיגמר אחרת, ובחסדי השם אנחנו ראינו כאן מול העיניים, גם התרגשנו כולנו לצפות בדברים של הלל ביטון רוזן, שמשדר ממש מסדרות לרל סגל, ומספר לו על הנס שהראה שם בעת שתינוק, שישן במיטתו בפגיעה ישירה, ולא, תינוק לא קרה דבר. בוא נצפה בדברים. אתה איש בשורות? נס בסדרות, הראל, נס בסדרות. ככה אני עד לך. אנחנו בהמשך לשיחה הקודמת שלנו, לאחר בירור, רקטה נחתה בחדר בו שעה תינוק, והתינוק הזה לא נפצע, לא נשרט. אני לא יודע אם אתם שומעים, אבל האם והתינוק כאן ממש נמצאים מאחרינו. האמא כמובן בוכה בהיסטריה גדולה, אנחנו מכבדים ולא מתקרבים אליה, וכמובן שגם אפילו לא ננסה לדבר איתה. תינוק איתה, בריא, שלם, הכל בסדר. אבל מדובר פה בנס של ממש שהתרחש לפני פחות מ-20 דקות להערכתי. כוחות ההצלה חילצו את התינוק, האם לא הייתה איתו באותו שעה בבית, מסרו לה אותו כשהוא בריא ושלם. ללא ספק, הקדוש ברוך הוא פה עושה ניסים על גבי ניסים. גם בערב הזה, זאת שגרת חייהם של אזרחי ישראל, לצערנו. כן, אבל לפחות ראית נס, אתה יודע, זה גם, אתה יודע, כמה אנשים רואים נס שתינוק הזה זכית, אשריך הלל. שלא לשמוע את ההתרגשות בקולם של השדרים שלנו, המגישים של ערוץ 20, כשנס כזה קורה ממש מול העיניים. אנחנו נמשיך עוד עם גילויים של ניסים ושל
הרבה מאוד אחווה וערבות הדדית בתקופה המיוחדת הזו. חשוב לנו להדגיש אותם. זה מה שקורה בעם ישראל בימים אלה, וזה בהחלט מחמם את הלב. נצא להפסקת פרסומות קצרה ומיד חוזרים. אנחנו חוזרים אליכם עם גילויי ניסים ואחדות בעם ישראל, ורוצים עכשיו לעבור לשירן פלג ושחר ברגור. שלום לכן. שלום וברכה, שחר בר דרור. שחר בר דרור, שלום. שלום וברכה. אז אתם גם כן מארחים משפחות מתושבי שדרות, פותחים את הבית, פותחים את הלב, ולא עושים את זה למשפחה אחת או שניים, אלא עשרות משפחות שמתארחות אצלכם ביישוב, אז בואו ספרו לנו קצת על היוזמה הזו. נכון. אז קודם כל, היוזמה הזאת התחילה בזכות הנוער שלנו פה ביישוב. יש לנו פה נוער מאוד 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 חזק, והם רצו לעשות משהו בעקבות כל המצב. אז באמת החלטנו להרים יוזמה של רוח תושבי שדרות כאן ביישוב. לצורך זה נעזרנו באולפנה שלנו פה, אולפנת לחיש בני עקיבא, שהם בעצם פתחו בפנינו את האולפנה, ורק כך באמת הצליח לצאת לפועל, כי הרחנו את כל התושבים בקרוונים באולפנה. ואז הגיעו לנו עוד המון המון פניות של המון המון משפחות נוספות ששמעו על היוזמה הזאת, ואז בעצם הגיע תור התושבים ביישוב שלנו שפשוט פתחו את הבתים כדי שכמה שיותר תושבים יתארחו פה מסדרות. הכל פה היה ממש בשיתוף פעולה מדהים של בני עקיבא, של הקומונרית שלנו פה, נעמי מגדל, שהיא גם שותפה בהכל, גם הרכזי נוער, יש לנו פה את אליחי סלאקמון, אני, ועדת נוער, כל התושבים כאן ביחד, בשיתוף המזכירות שלנו, כולם ממש בשיתוף פעולה מדהים ויוצא דופן, הצלחנו להרים פה באמת יוזמה מטורפת של הנוער שלנו. לא, זה לא היה מצליח בלעדיהם, באמת זה היה מדהים. אז הנוער בעצם הוא זה שמגייס את ההורים במקרה הזה, ואני מבין שהרבה מאוד משפחות מגיעות מסדרות, סדרות מטווחת לא מעט בימים האחרונים. מה מספרים לכם המשפחות האלה שמגיעות אליכם? היה ממש מרגש. אחרי הלילה הראשון שנשנו כאן, אז גם המשפחות באו ואמרו שכבר כאילו המון, המון לילות בעצם, הם לא ישנו, כאילו לילה שלם, והיה באמת מרגש לשמוע את זה, ואנחנו שמחים שאנחנו באמת נתנו להם את האפשרות ש... ברוך השם, יחלנו. תגידו, נוצרו כבר חברויות ככה בין המשפחות לבין התושבים, או שזה רגע אחד של ביקור וזהו, חוזרים הביתה? כן, נוצרו המון, המון, המון חברויות. באמת לאורך כל השבת והחג, חג השבועות, גם שהם התארחו פה, זה לא היה בתכנון, ובסוף באמת הצלחנו לעשות את זה בזכות התושבים כאן, שכולם פה התארגנו על אוכל, היו המון המון תרומות, פתחנו קבוצת פייבוקס, שפשוט המון המון תרומות הוזרמו לקבוצה הזאת, גם מהתושבים, גם מהמשפחות של התושבים ברחבי הארץ, ובכלל זה כבר הגיע, נראה לנו, לקבוצה הרבה יותר רחבה, גם לחוץ לארץ, זה באמת הגיע לכולם. אז בזכות זה, בזכות התרומות, גם תרומות כספיות וגם בזכות העזרה והסיוע של התושבים כאן, הצלחנו באמת לתת את המקסימום, והתושבים, בגלל שהם ירחו אותם כאן בבתים, בין היתר, אז נוצרו המון המון חברויות. באיזשהו שלב נאלצנו באמת לפנות את האולפנה, בגלל שברוך השם הם חזרו היום כבר למסגרת, באותה אולפנה, והיו כמה תושבים, שפשוט השאירו, נתנו אפשרות לתושבים מסדרות כן להישאר אצלם. כרגע לזמן לא ברור עד מתי, אבל כן אפשרו, ויש פה המון המון, המון חברויות שנוצרו גם בין ילדים, גם בין הילדים עצמם, בין הנוער, נוער שלנו לנוער סדרות. בעזרת השם זו רק ההתחלה. אנחנו מצפים לעוד עבוד שפי פעולה. זה נשמע באמת רק ההתחלה, ואנחנו יודעים שאתם בכל השנה תמיד פתוחים, באתם בסופו של דבר הרבה מהתושבים שגרים ביישוב שלכם די תקלים, הגיעו מגוש קטיף, זוכרים את הימים הקשים, בטח יכלתם לשתף אותם גם בימים שאתם עברתם, אמנם 15 שנים עברו מאז, אבל עדיין הזיכרונות בקרב מי שיצא משם, הם עדיין מחודדים ועדיין קרובים, כמו שאומרים. ממש. ובאמת יש לציין שבאמת מרגישים את הרוח הזאת.
הרוח של מגורשי גוש קטיף, זה בעצם הם אלה שהקימו את היישוב המדהים הזה, וכמובן עכשיו היישוב פתוח לתושבים כבר מכל רחבי הארץ שמקלטים פה ביישוב, ובאמת מרגישים, הרוח פה של היישוב הזה, זה באמת רוח של, של גוש קטיף, של נווה דקלים, זה מורגש בכל מקום, בכל פינה, העשייה, הנתינה עבור עם ישראל, פה בין תושבי היישוב עצמו, זה באמת דבר מדהים שלא לא פוגשים יותר מדי. יפה מאוד, אנחנו מאחלים לכם הרבה שמחה גם בלב וגם בבתים, שאתם מכניסים אליהם את האורחים עכשיו מיישובי עוטף עזה, ושנחזור בקרוב לשגרה טובה בעם ישראל. תודה רבה לכם, שירן פלג ושחר, תודה רבה. תודה רבה לכם, בצורות טובות. ואנחנו רוצים עכשיו לעבור לסיפורם של שיירות הרכבים. ממישהו עבר בכבישי הדרום, יכל לזהות בין מתחים למתחים, גם שיירות של רכבים שעוברים עם מנגינות ומוזיקה טובה ודגלי ישראל הרבה מאוד, והם מעודדים את עם ישראל, כמובן בצורה שמותרת גם בתקופה הזו, אבל כשהם נמצאים מתחת לבתים אף אחד לא יכול להישאר אדיש. אנחנו רוצים לדבר עם אחת המארגנות של שיירות הרכבים האלה, בשי דרשן, שלום לך. שלום וברכה. אז מה, אז יש מי שפותח מקלטים ומארח אנשים, יש מי שפותח את הבתים, ויש מי שיוצא לרכב ופשוט משמח אנשים, מאיפה היוזמה המיוחדת הזו? היוזמה המבורכת הזאת היא בכל הארץ, חשוב להדגיש, גם במקומות שהרקטות נוחתות, וגם בכבישי ציר 60 ביש"ע, לא רואים את הרבה בתקשורת, אבל אנחנו יומיומית, אנשים עם בקטאבים, בקטאי תבירה, עם צמיגים בוערים, כמובן אבנים זה דבר בשגרה, והאמת היא שלא מדברים על זה מספיק, ורואים בכבישים, בכל הכבישים, שאנשים מפחדים לצאת, וזה מה שנורא, כי זה הצורך הבסיסי שלנו פשוט לצאת מהבית ולסתוע בכביש הראשי. לא מדברים פה על איזה משהו הירואי, לא מדברים פה על הפגנה, אנחנו מדברים פה על צורך יהודי בסיסי, להראות קצת גאווה לאומית, קצת להרים את הראש שלנו, במקום להישאר בתוך, על השפה ולראות חדשות או בתוך הממד. לא, אנחנו לא נכנע. יש לנו עוד דרך ארוכה, ולא, אנחנו לא נכנעים בשום מקום בארץ. אנחנו מדברים על כל הארץ. כל הארץ בוערת, ואנחנו יוצאים. יוצאים עם דגלים, יוצאים עם הראש מורם, יוצאים עם קול ברור שעם ישראל חי וקיים ונשאר פה לנצח. לא יעזור שום דבר. עם ישראל יישאר לנצח, והרבה בזכות השמחה שאתם מביאים לאנשים. תגידי, איך מתמודדים עם זה שבסך הכל מדובר באזורים של נפילות? אנחנו רואים על המרקע את שיירות הרכבים ואת כל השמחה שאתם מביאים עם הבלונים והדגלים, וזה באמת מראה שעם ישראל חי ולא בורח ומתחבא בבתים, עדיין למרות שצריך כמובן לשמור על הנחיות פיקוד העורף, אבל בכל זאת, איך שומרים על ההנחיות תוך כדי השמחה והצהלה הזאת ברחובות? אז אנחנו למשל, אם אני אדבר על ציר 60, מה שראינו שתוך כדי באמת יש יריות. בשי קצת לא איתנו. אנחנו שומעים ולא שומעים. כנראה שהם באמצע שיירת הרכבים ככה והקליטה פחות טובה, אבל בכל אופן אנחנו הבנו את עיקרי הדברים ושמענו על השיירה הגדולה שיוצאת בכל היישובים בכל רחבי הארץ. ועכשיו אנחנו רוצים לדבר על מה שעם ישראל מאחל לחייליו, לכוחותיו, לחיילים החשובים שלנו, חיילי צה"ל שעושים את עבודת הקודש, אם זה באזורי הלחימה ואם זה שנמצאים עכשיו בכל מיני נקודות כינוס כאלה ואחרות. אנחנו כמובן מאחלים לשלומם של כולם. אנחנו יודעים שהרבה מאוד מהם עזבו את המשפחות והתגייסו במה שנקרא צו חירום כדי להגיע ולהגן על עם ישראל. אז בוא נשמע מה עם ישראל מאחל לחיילים. תודה רבה לכל החיילים שלנו על כל מה שהם עושים בשבילנו. תודה לבורא העולם שומר עלינו. אם השם לא ישמור עיר, שם שקד שומר. ורציתי להגיד תודה רבה לצה"ל, לבורא העולם קודם כל, ושימשיכו. רוצים להודות לכל חיילי צה"ל ששומרים עלינו כאן באשדוד. תודה רבה.
ראש הממשלה בנימין נתניהו על מה שהוא הצליח לעשות, ובעזרת השם הקשר יצליח את דרכו. תודה רבה הרבה מדינת ישראל, ממשלת ישראל, צה"ל, שאנחנו ככה מרגישים מוגנים בארץ הזה. תודה רבה לכל חיילי צה"ל. שהקדוש ברוך הוא ישמור עליהם, יחזיר אותם לשלום, לביתם, בריאים ושלמים. אנחנו מתפללים בשבילהם, וגם לביבי נתניהו, אוהבים אותך. בריאות והצלחה, ושכל חיילי צה"ל יחזרו בשלום הביתה. רוצה לברך את חיילי צה"ל ולהגיד להם תודה וכל הכבוד. שיחזרו הביתה בשלום. תודה רבה לכל החיילים ששומרים עלינו בחזית, בעורף. תודה לכם, אוהבים אתכם. חיילי צה"ל היקרים, תודה רבה לכם. מתושבי שדרות, אנחנו אוהבים ומחזקים אתכם. יישר כוח. תודה רבה לכל חיילי צה"ל ששומרים עלינו. ולכוכבי הגבר, תשמרו על עצמכם, אוהבים אתכם. איזה יופי, עם ישראל מאחל לחיילים. זה האחדות שלנו בעם ישראל. ואנחנו רוצים לדבר עם עוד אנשים שבאמת עובדים הרבה מאוד על האחדות. אנחנו יודעים שגם בתוך הארץ לא היה קל בימים האחרונים. את, בוא נאמר, את הסערות בין יהודים וערבים מוביל העיר לוד, שבה תקפו המון ערבי פורע, שתקף גם בתים, גם בתי כנסת, גם תושבים. התושבים הרגישו מבועלים, מפוחדים, נשארו בבתים, עברו חוויות קשות. צריך לומר שמשנת תרפ"א ותרפ"ט, שתי שנים קשות שבהם עם ישראל עבר פוגרומים קשים, לא ציפינו שבתוך מדינת ישראל, בלב ליבה של ישראל, אחרי 73 שנות קומה, עם ישראל יצטרך לחוות את מה שחוו תושבי לוד, ולחכות גם כל כך הרבה שמישהו יושיע ויציל אותם. זה לא שלטון מנדט בריטי, זה משטרת ישראל שצריכה לחלץ חושים כדי להגן על כל יהודי. זה כתוב לא רק בתורה, כמובן, זה גם כתוב במגילת העצמאות. אבל אנחנו רוצים לדבר עכשיו עם עומרי סער מלוד. שלום לך, עומרי. אהלן, מה שלומך? בסדר גמור, עם ישראל מחבק את תושבי לוד, ואתם עם יוזמה מיוחדת לחבק את התושבים האלה שחוו מראות קשים. בוא ספר לנו על היוזמה החשובה שלכם. נכון, אז אנחנו ברגע שכל החל ביום שני, שכל הסיפור הזה קרה אחרי הלילה הקשה שעברנו בלוד, בעיקר בשכונת רמת אשכול, התכנסנו ככה כל מי שלקח חלק, חולקו תפקידים, הוקם חמ"ל, ואחד החמ"ל ביטחוני, חמ"ל לתת מענה למשפחות שנפגעו, ואחד הדברים המרכזיים שדיברו עליהם, שחייבים להקים צוות שמתעסק ברוח, צוות שמתעסק במורל, צוות שמתעסק בשייכות ואמונה, שכל מטרתו היא בעיקר להעלות את הרוח ואת השמחה שהם בסוף הביאו לתחושת הביטחון, חלק מתחושת הביטחון של תושבי העיר, וברוך השם זכיתי ואני זוכה להיות חלק מהצוות הנפלא הזה. מחל מיום, החל משבוע שעבר, זה התחיל, וברוך השם זכינו להגיע ל-5,000 משפחות, כמו שפועים עכשיו על המסך, וחילקנו להם עסקיות, עם עוגות ועם פעילויות, יחד עם העירייה ויחד עם החמ"ל. חשוב רק לציין שמה שהיה בתוך העסקיות, זו אהבה עצומה לכל חלקי הארץ. הגיעו רכבים קדושים והפתעות בצ'ופרים, בעוגות, והדברים האלו כניסו לתוך סקיות, והבני נוער המדהימים שיש לנו בלוד, גם בעיקר מהגרעין התורני, השתלטנו על העיר, קמנו חמ"ל גם בתוך העיר, והצלחנו להגיע לכ-5,000 משפחות, 5,000 בתים, שקיבלו את הסקית הזאת. פשוט הם דפקו בדלת, אמרו להם את המשפט הבא: אנחנו מרימים את הרוח, אנחנו מרימים את הרוח בלוד, אנחנו לא מפחדים משום דבר, אנחנו ביחד, אנחנו קהילה אחת. והתגובות הן פשוט מדהימות, ממש. אנשים התרגשו, אנשים אפילו בחו, קיבלנו מאות הודעות מפרגדות, שבהחלט הדבר הזה הצליח להעלות את הרוח. תגיד, אנחנו יודעים שהרבה מאוד תושבים מבוגרים, אזרחים ותיקים, נמצאים בבתים, להם קצת יותר קשה לברוח, לברוח מרחאות, כי אנחנו יודעים שזה... למה צריך לברוח מהעיר שאתה גר בה כל כך הרבה שנים, בכלל, עיר יהודית, אבל הם ספונים בבתיהם. מה אתם יכולים לעשות איתם? איך אפשר לעודד את רוחם של אנשים המבוגרים שנמצאים בלוד? אז
נכון, אז בהחלט אחד האתגרים זה יותר הציבור, התושבים היותר ותיקים. אגב, גם הפעילות שעשינו, הם נגעו גם עליהם, גם החבילות שחילקנו לבתים וגם הרכבי שיירות שמחה, 30-40 רכבים עם בלונים וצפירות ושירים, זה ככה נתן איזושהי תחושה טובה, אבל בהחלט זה לא מספיק, והתושבים הוותיקים, אני יודע גם באופן אישי על כמה אנשים שאני מכיר, התחושה היא לא פשוטה, התחושה היא לא פשוטה. אני יודע שגם העירייה וגם החמ"ל הקימו איזשהו מערך מיוחד יחד עם הרווחה כדי להגיע לאותן משפחות, ואנחנו משתדלים, יש לנו למשל היום, יש לנו בתי קפה ניידים בכל מיני שכונות, ואנחנו קוראים לתושבים לרדת ולדבר ולפרוק, ולהרגיש את הביחד, ולהרגיש שאנחנו ביחד, אז אנחנו יכולים לעבור את זה, ואני מאמין, ואנחנו מאמינים שברגע שנחבק אחד את השני ונהיה כאיש אחד, אז התחושת ביטחון עצמה גם תחזור, והשייכות יהיה הרבה יותר קל לכולם, בעיקר לתושבים, לאזרחים היותר ותיקים, שאגב גם הם ידעו ימים טובים יותר, הם מכירים חלקם את לוד מ-48 וכל המהפכות שהיו, והם רגילים לחיות פה בדו קיום, ולפתע הכל התפוצץ להם בפנים, והם מכירים משהו אחר ומאמינים משהו אחר, ואנחנו מקווים שבעזרת הפעולות, אומנם אולי הקטנות, אבל הפעולות האלו, התחושת ביטחון והשייכות והרוח גם שלהם הצליחו להתרומם. תגיד, עמרי, אתה מדבר על תחושת הביטחון, אבל תאמר לנו אותה, כתושב העיר, אפשר ללכת בביטחון בלוד עכשיו? בוא נאמר, עוד כמה ימים השרה תשכח מן הסתם, החיילים והשוטרים קצת יעברו למחוזות אחרים, אתם תישארו שם עם אותו אוכלוסייה ואותו מרקם אנושי, ותצטרכו להתמודד עכשיו עם מציאות, אפשר לומר, חדשה. נכון, נכון. אז תראה, אומנם יש, העיר טיפה נרגעה, אבל אנחנו עדיין לא מרגישים תחושת ביטחון. אפילו אתמול היו עדיין אירועים, גם בשכונת רמת שקול, גם בשכונת נווה זית נזרקה אבן על אחת הדירות. עדיין אין תחושת ביטחון, בטח לא הביטחון שאנחנו רגילים אליו. זה המקום גם לחזק פה את ראש העיר, שדיבר על הדבר הזה לפני כמה חודשים, ואיים לסגור את העיר, ואם זה יתפוצץ לנו בפנים, יש פה כמויות של נשק בלתי חוקי בכמויות מטורפות, ואז הוא קרא למשטרה לעצור את זה, ועכשיו זה קו אדום מבחינתנו, אנחנו לא מחפשים תמונות ניצחון, תמונות פיוס של מפכ"ל ושל כאלה ואחרים, הם באים ומתחבקים, אנחנו דורשים ממשטרת ישראל שישיבו לנו תחושת הביטחון. אנחנו מבקשים מהם שישירו פה כאן את הפלוגות, אם זה פלוגות מג"ב, ואם זה להוות את התחנה עצמה, ואת הסיורים, כדי שהתחושה הזאת באמת באמת תחזור. אם היא לא הייתה קיימת כל כך עד עכשיו, אז ביתר סט, עכשיו אנחנו זקוקים לתגבורים האלה, כי בסופו של יום לא דיר נהדרת, דיר במרכז הארץ, יש פה תושבים נהדרים, זה פשוט לא מגיע להם, כל הסבל הזה. לא מגיע להם כל הסבל הזה. יש פה תנופה אדירה בעיר בשנים האחרונות, והסיפור הזה בשבוע האחרון מאיים לגדוע את התנופה הזאת, ואנחנו מבקשים, בכל לשון של בקשה, ממשטרת ישראל ועם העומד בראשה, תשאירו כאן את הפלוגות, אל תסיימו את המבצע הזה בחיבוק של כולם חברים, השקט והדו-קיום וכל הסיפור הזה יחזור, האמון יצטרך לבנות מחדש, זה ייקח את הזמן, זה לא ייגמר בתמונה, זה לא ייגמר בתמונה שכולם מתחבקים, זה ייגמר שתהיה פה תחושת ביטחון לכולם, גם לציבור יהודי וגם לציבורים הנוספים, אבל בעיקר הציבור יהודי שמרגיש מאוים, אז לכן אנחנו קוראים להמשיך ולתת פה את התגבור ואת הכוחות שנותרו פה בעיר. בהחלט, הדברים בהחלט נשמעים, ואנחנו רוצים להגיד לך תודה רבה, עמרי סער, ששיתפת אותנו גם ביוזמות המיוחדות שלכם, וגם בערבות ההדדית הגדולה של תושבי לוד. אגב, משפט אחרון. תודה רבה לך. ועכשיו אנחנו רוצים להביא לידי ביטוי, וגם לכם, להראות לכם הצופים בבית, עוד אחד מגילוי האחדות בעיר הזו, בתי הכנסת שנחרבו בלוד ונשרפו, זה ממש היה מראה קשה מאוד, אבל יש מי שלא ישב בחיבוק ידיים, אלא יצא אל העיר, ובאמת קבלנים, אנשים שיש להם גם יכולת בנייה, יצאו ובנו ושיקמו מחדש את בתי הכנסת, מראה מחמם לב, סרטון קצר של עזרי טובי שמביא לנו את הדברים, בבקשה. אני
תראו איזה פלא, אני פה במכינה בלוד, הגיעו לפה אנשים מכל הארץ לעשות פה שבת, אנשים צדיקים, עזבו את המשפחות שלהם, גם אני באתי לפה, תודה רבה לאשתי, והולכים להגן פה על היהודים. נה, פה מתארגן כל החמל. מאיפה? יקיר. יקיר? באת לשבת? שבת, פלוס מוצא שבת, למנה במלכה. אני מקריאת ארבע, אשתי נשארה בבית עם חמישה ילדים. לעזור למשפחות ולשמור על הבתים שפה. לעזור לתושבים, לשמור על הבתים ועל החיים שלהם. מנהריה לפה, למה? וואלה, באנו לשמור על העם היהודי. כן? לא אנחנו מי. לעזור ככה, מה שצריך. אולג. אולג, מאיפה באת? רוצה לדעסה. לעזור לאנשים פה, להסתדר, לשמור על הרכוש. תודה, אולג, שמור על עצמך, אחי. האוכל מתחיל לזרום. תראו מה זה, ארגזים של אוכל. באנו מירושלים כדי לסייע פה, לחזק את כוחות הביטחון ואת היישוב פה בלוד. החשובה ביותר, באתי לשמור, עזבנו את השמנת, עזבנו את נווה זמר, עזבנו את כל היופי והשקט והפסטורלית והציפורים והכל. הייתי מבית שעה, הגעתי לחזק את עם ישראל, לחזק את המשילות, לחזק את השלטון, לכבודה של ארץ ישראל, לכבוד עם הנצח. גולן ואילן. כל הכבוד, מה באתם לעשות? אנו לשמור על בתים. אני מרמת הגולן, הבת שלי גרה פה. שישה נכדים, ונאלצתי לבוא מהגולן בשביל לשמור עליה, כי מדינת ישראל הפקירה אותם. שבת שלום, אחים, איפה אתה? שבת שלום, אני מנווה ארז, אנחנו קוראים להסדיר את ההתיישבות הצעירה. זאת אומרת, אי אפשר להיות בבית במצב כזה, וזו זכות ענקית, וזה חשוב מאוד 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 להגיע. מאיפה אתה, אחי? פתח תקווה. אש קודש. מאיפה אתה? מעלה שומרון. קרני שומרון. מעלה שומרון. יש לנו שני קרטונים. יוצאים לחלוץ. תודה רבה למתנדבים הרבים שבאו לפה להיות איתנו בשבת, להיות איתנו בכל התקופה הלא נורמלית הזאת. אנחנו מבשרת ציון. מה אתה עושה פה? העם הנצח לא מפחד מדרך ארוכה, ואנחנו כאן כי יום אחד עוד נספר לילדים שלנו ולנכדים שבקיץ 2021 עמדנו, היינו חלק מקבוצה של גברים שלא ישבו בבית מדושני עונג, הבינו שזה צו השעה, באנו, אנחנו באנו לשמור על האחים והאחיות שלנו. עם ישראל מחבק את תושבי לוד, ואנחנו רוצים לצאת להפסקה קצרה של פרסומות, ואחר כך עוד יוזמות ועוד ערבות הדדית בעם ישראל בתקופה המיוחדת הזו. תישארו איתנו. מגזין העולם היהודי, חזרתם אלינו, ואנחנו עכשיו עם עוד יוזמות, והפעם גם מרחבי העולם. יש מי שמארגן את יהודי העולם כדי שיתמכו בישראל, ואנחנו יודעים שגילויי התמיכה הם מכל עבר וכמעט מכל מדינה. יהודים בארץ, ברחבי העולם, דואגים ליהודים כאן בארץ ישראל. מי כמוכם יודע, הצופים שלנו, שמי שיש לו קרובים בחוץ לארץ, הם מתעניינים, מתקשרים, הם מרגישים שכולנו בחזית, אנחנו תמיד מרגיעים אותם ומספרים להם כמה הכל שקט ובסדר, אבל לא מעט אנשים ישנו בחדרים ממוגנים ובמקלטים בתקופה האחרונה, ואת הדאגה הזו מביאים אלינו מחוץ לארץ, ומי שיביא לנו קצת מהקולות האלו הוא רז דגן, שמדבר איתנו משוויץ. שלום לך, רז. שלום. אתה שליח שם בשוויץ של ההסתדרות הציונית העולמית, ואתה בעצם מדבר על מיזם של תמיכה של שגרירים ממדינות, שליחים, סליחה, ממדינות אירופה, שכולם בעצם שותפים למיזם הזה, לתמיכה בעם ישראל ובשעה הזו. אז כן, הכל בעצם התחיל מרעיון של השליחים בסקוטלנד, הודיה ואהרון למברגר, שהם יזמו חתימה למכתב לתמיכה, ככה בתושבי מדינת ישראל, בעקבות המצב הביטחוני. ככה כולנו, באמצעות קבוצת הוואטסאפ, הצטרפנו וחתמנו על העצומה, שמביעה תמיכה במדינה, מביעה תמיכה באזרחים, במצב שכולנו נקלענו אליו, ואנחנו מחבקים אתכם מכאן, מרחוק.
תגיד, אנחנו יודעים שאתם גם שליחים שמחבקים, אבל גם אתם אחראים ומופקדים על לא מעט קהילות שאתם באים איתם במגע בכל השנה כולה ומארגנים פעילויות. מה אתם אומרים להם ומה הם אומרים לכם, התושבים, תושבי שוויץ, בכלל, תושבי המקומות שבהם אתם פועלים? אז באמת זה מצב מורכב, מכיוון שיש הרבה אנשים שמשפחות, שיש להם משפחות בארץ, ויש להם קרובי משפחה וחברים בישראל, ואנחנו ככה יכולים לתת להם את האינפורמציה לפעמים, ולהתקן אותם יותר מקרוב, יותר מאשר מה שהם ישמעו מערוצי החדשות, לתת להם את הסקירה היותר מאוזנת, נקרא לזה. מבחינת התגובות מהסביבה, זה מצב עוד יותר מורכב, צריך ללמוד איך להביע את העמדות בצורה שלא תשמע, יותר מדי אינטנסיבית או לא נכונה, וזה מעלה הרבה שאלות גם בציבור הכללי, ולאור מה שהתקשורת העולמית באמת מסקרת, איך שהיא מסקרת את המצב, אז באמת מתמודדים אנחנו לראשונה עם השאלות, עם ההתעניינות במצב הנוכחי, בצורה שבאמת מבינים את החובה ואת האחריות בייצוג של המדינה בזמן הלא פשוט הזה. תגיד, אנחנו עדים למסע לחצים שכרגע מתקיים על מדינת ישראל, לוחצים על מדינת ישראל לנצור את האש, להפסיק להגן על עצמה, להפסיק לראות חזרה ואולי אפילו לפגוע במחבלים. זה מגיע ממדינות אירופה, אנחנו יודעים גם על לא מעט גילויים של אנטישמיות באזור אירופה. איך אתם, כמי שנמצאים שם, איך אתם רואים את דעת הקהל בשוויץ ובכלל על מה שעושה כאן ישראל? פחות שומעים אותך. אז אולי ננסה שוב רז לשאול את השאלה. אנחנו בעצם מדברים כאן על המסע לחצים בקרב מדינות אירופה. ראינו גם לא מעט גילוי אנטישמיות לצערנו. יש מי ש... לא חושב שזכותה של ישראל להגן על עצמה, לא מבין על כך שנופלים טילים במרכזי הערים כאן בארץ, זה דבר חמור ששום מדינה בעולם לא הייתה מרשה לעצמה, והנה באירופה יש כאלה שחושבים שעם ישראל לא צריך להגן על עצמו, אלא צריך לשבת בחיבוק ידיים ולנצור את האש. מה? אתה חוזר אלינו רז דגן, אנחנו רוצים לשאול, מה חושבים שם בדעת הקהל בשוויץ על מה שישראל עושה כאן? אז באמת ממה שיוצא לראות, יש המון הפגנות שתומכות בחמאס, בפלסטינים, שלצערנו התגובות הן לא כל כך אוהדות את המדינה, כמו שאמרת. הבעיה המרכזית בסיקור העולמי, ומה שאנחנו רואים, זה החוסר הבנה וחוסר היכרות עם המצב הנוכחי במזרח התיכון. רוב האנשים מקבלים את האינפורמציה שלהם על סמך מה שהתקשורת העולמית משדרת, ולא על סמך מה שקורה בפועל בשטח, וצריך להביא את הקול השפוי, את הקול המאוזן, שמראה שצהל מנסה כמה שפחות לפגוע באוכלוסייה אזרחית, מנסים להימנע מחיכוך עם אוכלוסייה שלא מתכוונת לפגוע, והמצב הזה הוא מצב רגיש ומצב לא פשוט, ומנסים להביא את הקול השפוי, את הקול של מה שקורה באמת במציאות כרגע. אני חושב שבאמת רוב ההפגנות, רוב מה שאנחנו רואים כרגע, שנגד אנטי מדינת ישראל, באמת נובע מתוך זה שאנשים פשוט לא מכירים, ומערכת ההסברה שלנו מנסה ככה בכל תוקף לעמוד על הזכות שלנו להגן עלינו, על האזרחים, על המדינה. אני חושב שזה ברור לכולם שאף מדינה נורמלית לא הייתה מאשרת דבר כזה, מציאות כזאת שבו מאות ועשרות טילים נופלים על מרכז הארץ ועל אוכלוסייה של תושבי הדרום במשך שנים רבות. זה דבר שלא מתקבל על הדעת, וזה חשוב לנו בתור מי שנמצאים כאן ולכל השליחים שככה עומדים מאחורי העצומה הזאת לתמוך ולהגיד את הדברים בצורה הראויה, כדי שיבינו שמדינת ישראל מתמודדת עם איום מתמשך במשך שנים על הזכות שלנו לחיות בארץ ישראל. כן, בהחלט. ויש כנראה שם מי שלא חושב שישראל יכולה להגן על עצמה, אבל אתם כמובן מבירים את רוח ההסברה
של עם ישראל, ומסבירים למה עם ישראל יגן על עצמו וימשיך להגן על עצמו. מקווה שזה גם יעזור שם במדינות אירופה, אבל לפחות לחזק את ליבם של היהודים בצדקת הדרך, אלו שנמצאים שם מסביבכם, התושבים, שיבינו שעם ישראל עושה כאן את הדבר הנכון כדי לשמור על זכותו. גם בארץ לפעמים אני חייב לשתף אותך רז, יש אנשים שעוד צריכים להבין את זה, שעם ישראל עושה כאן את הדבר הנכון, אבל אתם שליחים בחול, אז אתם עושים את העבודה שם במדינות אירופה. ורז דגן מברן שבשוויץ, תודה רבה ששיתפת אותנו בתחושות שלכם ובמה שאתם עושים. הרבה הצלחה. תודה לכם, ואנחנו תומכים ומחזקים. תודה ובהצלחה. תודה, ואנחנו מיד אחרי הפסקת הפרסומות הקצרה שלנו נביא לכם את הסיפור של החגיגות הבת מצווה שנחגגו למרות הקסאמים ולמרות הגרדים והטילים. יש מי שלא השביט את השמחות, וזה באמת מחמם את הלב. אז את הסיפור המיוחד הזה מיד אחרי הפרסומות. מגזין העולם היהודי, ואנחנו עכשיו לפני סיום, ואם שאלתם את עצמכם, איך מקיימים שמחות בתקופה הזאת? יש הרבה אנשים שקבעו חתונות ובר מצוות ושמחות, ומה עושים? האם דוחים? האם מבטלים? אנחנו יודעים שעם ישראל חי, ואחד הדברים ושעם ישראל לא משבית שמחות. אז יש מי שדואג שהשמחות יימשכו, ואחד האנשים הטובים האלה, הזמנו אותו אלינו, נועם בוסקילה, שלום לך. שלום אבי. אז אתה שומע על תאומות מעוטף עזה, שבעצם צריכות לקיים בת מצווה, והן לא יכולות לעשות את זה, כמובן בנסיבות שקורות ואופפות את כולנו, ואתה עושה מעשה, בוא ספר לנו. כן, כמו שאתה מתאר, אנחנו בדיוק ממש לפני שבוע חגגנו את החגיגה המאוד מרגשת הזו. מה שבעצם קורה זה שביום רביעי בערב, ואחת המשפחות שהייתה אמורה לחגוג איתנו בר מצווה בצפת, מבטלת כי הם מהמרכז, אימת הקסאמים והגרדים, ככה גורמים להם להבין שהם צריכים לדחות את זה. וטליה אשתי שמפיקה את העסק שלנו כבר כמעט 15 שנים, פשוט מפרסמת מיד בפייסבוק, חברים, אנחנו קוראים פה בפנייה נרגשת, ואנחנו רוצים מכולם לבקש לשתף. אם אתם מכירים משפחה שהתבטלה להם בר מצווה, שמחה, בת מצווה, לא משנה מה, מעוטף עזה, תפנו אותם אלינו. במקביל, יעל, הדודה של רוני ונועה, התאומות המתוקות שאתם יכולים עכשיו לראות בתמונות, גם מפרסמת שבוטלה בת מצווה ביום רביעי בלילה, וככה בחצות הלילה ככה נוצר הקשר בינינו לבין משפחת כהן ממושב שרשרת, ממש קילומטרים בודדים ספורים אווירית מהגבול בעזה, והם פשוט מחליטים, אבא גלית ואמא גלית ואבא רפי, לעלות ספונטני לצפת, אבל הם עולים רק המשפחה לבד. ואנחנו שואלים את עצמנו מה אנחנו עושים, עם מי אנחנו מסמכים אותם. כולם בצפת, בעלי עסקים נרתמו, מי במסעדה, מי לבוא, והנגנים שלי כמובן, ואנחנו, אבל מי יבוא לשמח. אז קראנו ממש לכולם בכל הקבוצות בצפת, בתוך שעה ממש הגיעו 70, בין 70 ל-90 אנשים לחבק אותם, ולשמוח איתם בנות מדרשה ותושבי העיר, וראש העיר של צפת שגם הגיע ונרתם לשמח, ופשוט הייתה שמחה אדירה. בסמטאות, בת מצווה, לתאומות המהממות האלו שאתם יכולים לראות אותם פה איתנו, למסך רוני ונועה, שפשוט בהתחלה היו בהלם מוחלט, הייתם צריכים לראות את הפנים שלהם כשהם ירדו מהרכב, וזה גם אחרי שלקח להם 4.5 שעות להגיע ממושב שרשרת בעוטף ועד לצפת, בגלל שהם היו צריכים לתפוס מחסה בצידי הדרך מספר פעמים, אבל הייתה שמחה אדירה, וחשוב גם לציין שמשפחת כהן עוד נמצאים איתנו בצפת, מאז יום חמישי עד עכשיו, וגם זה המקום להגיד תודה לכל מי ש מפנק אותם ופינק אותם. כלומר, רציתם להם גם סוף שבוע וגם מסיבת בת מצווה. לא יכול לצאת טוב יותר, אתה יודע, בנסיבות האלה, לפעמים השמחות הכי יפות קורות דווקא בנסיבות כאלה. הנה, תושבי עוטף עזה סופגים, אבל יש מי שעדיין שומר על השמחה. בואו נצפה בסרטון קצר מתוך השמחה הגדולה שאתם עשיתם לבנות הנחמדות. אני אדבר איתו על הרקע.
כן, אז הרבה שמחה, אתה הבאת נועם בוסקילה לבנות האלה, ומן הסתם זה אומר הרבה בכלל על מה שאנחנו עוברים כאן, ועל אהבות הדדית, עוטף עזה וצפת, וכולם מתחברים אחד עם השני, העיקר להביא שמחה לעם ישראל, כולנו עם אחד, יושבים בארץ אחת, ושותפים לגורל אחד. לגמרי, לגמרי, זה גם חשוב לומר שאני עכשיו בדיוק הרגע סיימתי בר מצווה, בפסגת הכרמל, משפחה שבחרה כן לחגור, כי אתם יודעים שגם אתמול תושבי הקריות וחיפה גם חטפו מטח קטיושות, וזה לא מנע מבעד משפחת בנגי, שבדיוק הרגע סיימנו פה גם חגיגת בר מצווה, כמו שאתה אומר, עם ישראל חי, והשמחות דווקא הן לא שינות. השמחות יימשכו ויימשכו, ונועם בוסקילה, תודה רבה ששיתפת אותנו ביוזמה החשובה הזאת, ואנחנו מאחלים באמת לעם ישראל רק שמחות, ותודה רבה לכל מי שהשתתף, הביא לנו, וכמובן לעורכת שלנו, דפנה שימור, שליקטה את כל גילויי הערבות ההדדית הזאת, שזה ממש פינת אור מחממת בכל התקופה הזאת, לראות את עם ישראל המאוחד, שעושה אחד למען השני, המון המון יוזמות, ואני חייב לומר שזה רק קצה קצהו של חומרים רבים שהגיעו לנו לשולחן המערכת במהלך התקופה האחרונה. אנחנו מסיימים כאן, מגזין העולם היהודי מיוחד לתקופת הלחימה בעזה, מאחלים לכל עם ישראל רק שקט ושלווה ורק שמחות, והמשך צפייה מהנה בערוץ 20.